צריך מטבע, של חמישה שקלים כדי לקחת עגלה. צריך מטבע של חמישה שקלים כדי לקחת עגלה. כל יום שלישי אני קונה עגבניות, חסה, מלפפונים, פלפלים ותפוחי אדמה. כל יום שלישי אני קונה עגבניות, חסה, מלפפונים, פלפלים ותפוחי אדמה. הגבינה היחידה, שאני קונה היא גבינת קוטג 5%. הגבינה היחידה שאני קונה היא גבינת קוטג' 5%. בישראל מוכרים חלב בשקיות ובאריזות קרטון. בישראל מוכרים חלב בשקיות,

איפה אפשר למצוא מיץ ענבים? איפה אפשר למצוא מיץ ענבים? במחלקת הבשר ביקשתי מהקצב 100 גרם של רוסט ביף פרוס דק מאוד. אני משתדלת לקנות מוצרים בעלי כמות מלח נמוכה או בלי מלח. אני קונה מים מינרליים באריזות של שישה בקבוקים של ליטר. אני קונה מים באריזות של שישה בקבוקים של ליטר. איפה יש צלחות חד פעמיות? איפה יש צלחות חד פעמיות? מומלץ לבדוק את תאריך התפוגה בכל מוצרי החלב שאת קונה. מומלץ לבדוק את תאריך התפוגה בכל מוצרי החלב שאת קונה. כשקונים ביצים צריך לבדוק שעל כל ביצה יש חותמת עם תאריך. במוצר הזה יש רכיבים טבעיים בלבד, בלי חומרים משמרים ובלי צבעי מאכל. במוצר הזה יש רכיבים טבעיים בלבד, בלי חומרים משמרים ובלי צבעי מאכל. רשתות שיווק רבות מייצרות מותגים משלהן, והם זולים יותר מהמותגים המתחרים. רשתות שיווק רבות מייצרות מותגים משלהן, והם זולים יותר מהמותגים המתחרים. עד איזו, שעה יש משלוחים? עד איזו שעה יש משלוחים? בסופר שלי יש מכונה שבה אוספים בקבוקים למחזור. בסופר שלי יש מכונה, שבה אוספים בקבוקים למחזור.